הנה. הנה, תעצור. אתה לא רואה ימינה, תראו איזה יופי. איזה יופי. ככה הם גרים, זה מה שהם שומעים ורואים מהבתים. תראו איזה יופי, תראו ימינה. עוד ליד, יואו! תראו פה את הבתים, תראו מתוך הבתים, בכל בית כזה יש תחנת קמח. מתוך הזה, אתם רואים? תראו פה יש עמוד, זה יורד ישר על הנחל. סך הכל. ליד אחרי סיבוב יש פה בית קפה שיושב מעל מפה, תסתכלו פה רחוב ימינה. עכשיו, תראו איזה יופי. הנה, אלוהים. הנה, ממש כמו אלכס, היה שווה לנו 4 יורו. אחד הולך לצלם את כולם. וואו, איפה הם גרים. סלונים ורסטוקה, כתקרא הכפר. רסטוקה? רסטוקה. רסטוקה.